אז הוא ממשיך ושואל אותו, איך לשלוט במחשבות? הוא עונה לו, התנודות של ההכרה הן הודות לחולשתה ולבזבוז האנרגיה שלה בצורת מחשבות. כאשר אתה גורם להכרה להיצמד למחשבה אחת, האנרגיה נשמרת וההכרה מתחזקת. חוזק של ההכרה מושג על ידי תרגול. אז הוא ממשיך ואומר, בשלבים הראשונים ההכרה חוזרת לחיפוש רק לאחר הפסקות ארוכות. עם תרגול מתמשך היא חוזרת לאחר הפסקות קצרות, עד שלבסוף אינה נודדת בכלל. ואז ההכרה נספגת לתוך זרם החיים. בעצם הוא גם מצביע מאוד בהיר על שלבים שקורים. והם ככה באמת קורים. תחזור על זה. התנודות של ההכרה הן הודות לחולשתה ולבזבוז האנרגיה שלה בצורת מחשבות. כאשר אתה גורם להכרה להיצמד למחשבה אחת, האנרגיה נשמרת וההכרה מתחזקת. חוזק של ההכרה מושג על ידי תרגול. בשלבים הראשונים ההכרה חוזרת לחיפוש רק לאחר הפסקות ארוכות. עם תרגול מתמשך, היא חוזרת לאחר הפסקות קצרות, עד שלבסוף אינה נודדת בכלל. אז ההכרה נספגת לתוך זרם החיים. שזה מחזיר את השאלה עוד פעם על תוצאה עתידית ש... שיכולה לקרות גם בכל רגע. אני אומרת ש... שזה יכול להצביע גם על איזושהי תוצאה עתידית, שזה כמו כתוצאה מתרגול התודעה פחות ופחות יוצאת, סיבה ותוצאה וכאילו היעד. שהיא יותר מאורגנת בעצמי. מצד שני, אנחנו אומרים שזה קורה כל פעם, כל רגע. אז... זה שוב פעם נשמע כמו משהו ש... תהליך. תהליך שבעתיד, בעתיד, ככל ש... התודעה יותר תתרגל, אז ככה היא תשקוט וככה יזהר עצמי. השאלה היא מתי החיים קורים. נכון. עכשיו, ברגע... והתרגול? התרגול קורה עכשיו. יפה, אז זה סוגר את זה. עצם זה שיש כוונה או כיוון לתרגול. מה הכיוון? שהתודעה פחות תיצמד להם. מה הכיוון? עצמי. אז כמה מרחק? אין מרחק. מחשבה אחת. כן. עדיין זה נשמע כאילו יש משהו ש... כי התודעה אצלך לקודה בזמן. היא מאמינה שיש עבר, וזה אומר יש עתיד. זאת אומרת שזה הפרשנות. הפרשנות של התודעה להצבעה היא זאת שמייצרת את התוצאה.
הרעיון שיש עתיד נראה ממשי. ואז זה אומר גם התוצאה בעתיד תהיה. וההצבעה של לא במה שנאמר, היא לא הצבעה של, של התודעה על, על סיבה ותוצאה ותרגול ועתיד, בהצבעה עצמה. או אפשר לראות שההצבעה היא על מה זה סדנה, תרגול שמניב פירות. מתי? שאלה טובה. עכשיו? הפירות זה עצמי, זה הפרי, בחוויה של עצמי אין תרגול, זה כן. לא נדרש תרגול כדי לחוות את עצמי, והתרגול, ברגע שיש תרגול, הוא גשר לתרגול. ההרגל הוא של המחשבה הוא לנוע לאן? לשם, שזה עתיד. נכון. והתרגול הוא לנוע? לגיור. לכאן. לכאן. לשם. לכאן. נכון. מה זה לכאן? לבנם. מה זה איפה? מה זה הנם? עכשיו. מה שקורה פה? כן. רק מה שקורה פה לקוד בזמן. להיות כאן ועכשיו זה לא קשור לכאן ועכשיו, נכון? או שזה כן? עושה שלי כן. אוקיי. אז תכף אני אקריא משהו על זה, שהוא מדבר על זה, כי זה מבלבלים וזה לא. ולא זמן, זה לא זמן וחלל. לכן הצבעתי לשם, לפני כאן. לא, לפני שם. אז אמרת, המיינד הולך שם. כן, הכיוון ואחורה. נסיגה לתוך עצמך. תכף אני אקריא על זה, ונסתכל על זה, שתהיה הבנה, זה חשוב, כי אנשים, התודעה הייתי תקע שם, וזה פספוס. זה גם לא מספק. זה מבהיר. אז אני עולה בתוכי עוד אפשרות להסתכל. זה השאלה, מה עוד יש לעשות בחיים האלה? יש שתי אפשרויות, להזדהות או להתיר את זה. אז אם מישהו אומר, אוקיי, מה התרגול? להתיר את ההזדהות. מתי? עכשיו. אז אין עתיד. אין תוצאה. יש או. מה זאת אומרת? אין תוצאה. אם יש התרה, יש משהו שני. אני רק לא יודע מה התוצאה של ההתרה. אני רק ממוקד על העתיר. ממוקד על העתיר, דבר. זה מאפשר לתודעה להתבגר. זה לא להצמד לתוצאה. עצם מה אתה אומר. רק לגשת לזה בעוד צורה זה. עדיין בכנות יש מקום בתוכי שבמיוחד בימים אינטנסיביים של עבודה פנימית אינטנסיבית
או חקירה, חקירה אינטנסיבית. זה, יש בתוכי איזשהו מקום ש... ש... רוצה משהו אחר. לא, ש... לא יודעת, שש, כן, ששואל בשביל... רוצה משהו אחר? שואל בשביל משהו אחר ממה שקורה, שמופיע. מיך? שואל בשביל... להסיר. להסיר. בשביל? בשביל לא להפריע לשקט. זה אומר, יש לך רעיון, איזה חוויה אמורה להיחוות. יש לך... וגם ש... ש... וגם ש... מחשבות, הם... הם... זה שהתשומת לב מוסתת, בין אם זה על ידי חלום, או בין אם זה על ידי חקירה פנימית, זה משהו שהוא מפריע לשקט. למרות שהחוויה יכולה להיות... משהו מפריע לשקט, האם זאת האמת? אני בתוכי גם רואה שזה מופיע בתוך השקט, רק כש... לא, לא, לא. אם לא שואלים את השאלה... כן, שואלים את השאלה. אז זאת האמת? לא, זאת לא האמת. נגמר. אם החקירה לא מתעוררת לכל מחשבה או סיפור שמופיע, המחשבה תבוא עם כל מיני נואנסים, היא לוליינית, וזה ייראה אם מפריע לשקט. מי חושבת? הכוונה היא שהמחשבה, זה כמו, מרגיש כמו איזה מלכוד כזה, כי כשאת אדם יותר אקטיבית ב... לא יודעת, אני לא רוצה סתם לדבר, אני מסתכל על זה. אני לא רוצה לדייק. אוקיי, אז אל תתרגלי. רק תשארי עם השקע. לא, זה לא אפשרי. אוקיי. חזרנו, אין, חזרנו. או הזדהות או התאמה. כן, זה בעיר. יופי. מה שזה... רק הנה, אז עוד פעם חבוי בתוך מה שאתה אומר, אני שומעת איזושהי מטרה. מה אני המטרה? אני לא יכולה שלא לשמוע את זה. מה המטרה? אז, המטרה היא לא להזדהות או להסיר או לחוות את השקר. בוא נשאר על לא להזדהות. אוקיי. מטרה מספיק נעלה? היא נעלה, וכשיש בתוכי הזדהות אתה שואל, אז אתה לפעמים אומר, אז אוקיי, אז מה? זה לא, אני לא אומרת, אני לא עכשיו מחזקת את המקום של ההזדהות ואומרת, זה ברור לי שמה שאתה מצביע, שלא להזדהות זה מטרה מעלה. אז בוא נשאר עם זה. Okay. איך לא מזדהים? חוקרים. אחרי שהם מזדהים. נכון. זה נגמר. איך לא מזדהים? חוקרים. אין אופציה אחרת. נכון. איזה מזל. זה אומר, זה משאיר את התודעה עם עבודה. הוא הצביע פה. יש לשמור על הכרה מופנמת ופעילה בעיסוקה. הוא ידע מה שהוא אומר? ידע. נעזוב אותו, כל הכתבים אומרים אותו דבר. לא יודעת, באותו רגע כשיש שאלה והמחשבה מתמוססת, אז אין לזה מטרה. רק כשהמחשבה מופיעה אולי ברגע כזה ואני לא שואלת את השאלה, לא חוקרת את זה, זה נראה כאילו יש תהליך ואיזשהו אירוע עתידי שבו... התודעה תפסיק להיצמד למחשבות על אובייקטים. זה רעיונות שאת מספרת לעצמך. כן. יש לשאול שאלות סביב זה. הרי על ידי תרגול, משהו בתוכך יגיע לאיזון הנכון בין תשומת לב
בשקט וחקירה בתוך השקט וחקירה רק לחקירה ולראות ולריכוז רק בשביל זה, לא בשביל שום דבר. אני מבינה, אני רואה בזה את החוסר בגרות של התלמיד. את רוצה את הסוכריה על מקים? זה תגובה לכאב קצת של הנשמע ככה. אה? זה תגובה קצת לכאב של ההכרה, היא כל כך מזהה כבר את ה... מה שאמרת קודם, את האוסף שקרים הזה, את ה... חצי. תכף הוא מדבר על זה. הוא גם מדבר על זה. הוא כנראה הקשיב למה שאני אומרת. בנואנס דומה. הוא אומר, הוא שואל אותו איך להיפטר מההכרה. אז הוא שואל אותו, האם זו ההכרה שרוצה לחסל את עצמה? ההכרה אינה יכולה לחסל את עצמה. העניין שלך הוא למצוא את הטבע האמיתי של ההכרה, אז תמצא שאין הכרה. כאשר מחפשים את העצמי, ההכרה אינה קיימת. זה שנשאר בעצמי אינו צריך לדאוג בקשר להכרה. האם זו ההכרה שרוצה לחסל את עצמה? סימן שאלה. ההכרה אינה יכולה לחסל את עצמה. העניין שלך הוא למצוא את הטבע האמיתי של ההכרה. אז תמצא שאין הכרה. כאשר מחפשים את העצמי, ההכרה אינה קיימת. זה שנשאר בעצמי לא צריך לדאוג בקשר להכרה. נכון, אני רוצה את הסוכריה על מקף. רק אם תתחילי לידע את עצמך, שאת רוצה את הסוכריה על מקף, כי זה שאת תצמדת לרצון לסוכריה על מקף, גורם לך לחוות כאב. נכון, כמו שאתמול אמרת, גם אני חושבת שזה היה אתמול הלקאה עצמית וכל מיני מקומות כאלה שמופיעים בתוכנית החוצה משפיטה על חקירה. שיתפתי גם מה הסוד לזה, איך, מה התרופה לזה, נכון? לא. אה? בבקשה. היום שמעתי זה יוצא ממך? בנסיעה התחלת ולא המשכת ואולי הבנת מה התרופה. הבנת מה התרופה? נשאל, לא... התרופה היא איך שאתם מזהים שאתם נכנסים להלקה העצמית, זה אומר אתם לא חוקרים, תתחילו לחקור. ועזבו את מה שהיה. זה בדיוק מה שראית. זו התרופה רבותה, אין תרופה אחרת. כי החיים הם רק עכשיו, אז אם תיכנסו ל... רגשות השם זה אומר אתם מתעסקים במשהו שכבר לא קורה, הוא נגמר בעבר, אז התרופה לזה זה להתחיל לשאול שאלות, זה זהו, זה נגמר. אין תרופה אחרת. יש אוסף כזה. אוסף. מה? שעושה אבל של כאב, של... זה אוסף של דברים. אז כל דבר זה חקירה, וזהו. אם מישהו יכול לחקור, לא לכל אחד זה מתאים. מישהו יכול להתאים לו יותר להתבונן בנשימה, שזה ירגיע אותו, רק זה לא ימוסס את זה. החקירה בלבד ממוססת. אני לא הייתי רוצה להגיד את זה, החקירה בלבד ממוססת, החקירה ממוססת. כי מה שהחקירה עושה... זה תוצאה עתידית, אבל לא. העניין שלך הוא למצוא את הטבע האמיתי של ההכרה. אז תמצא שאין הכרה. אז אם תחפש עם המחשבה האמיתית, אז בוא נבדוק אם זה עתיד. כשאתה שואל שאלה, מה זה? זה עתיד? יש עתיד? עכשיו. וכשאין מחשבה, יש עתיד? אז איפה העתיד? כשאין מחשבה אין, אבל אתה מנסה להשיג משהו, בעצם השאלה שלך, אתה מנסה להשיג משהו שיקרה בעוד דקה, וזה כבר בעתיד, גם הדקה זה בעוד, בעתיד זה למוסס את זה, למוסס את המחשבות, את המחשבה. אוקיי, אז בעצם מה ש... כשאת שואלת שאלה ומחפשת מה התשובה,
יש שם אותו אני חזר, אחרי השאלה, מילא את החלל. רק כשהשאלה נשאלת, ואין שם אף אחד, איזה עתיד יש? מה שנשאר זה אתה עצמך ברגע הזה, רק הוא לא קשור לזמן וחלל. אני תכף יקריא את זה. זה בעצם גם לא לחפש את התאה.